שיכול להיות סבא שלך, תתבייש! הגענו לפה, למטרה אחת, אנחנו משקפים את העמדה של כל הציבור החרדי. כל הציבור החרדי מעדיף ללכת לכלא ולא לצבא, ובאנו לפה כדי להשמיע את זה, ואנחנו עוצרים את התנועה כדי להשמיע לכולם, לתפוס את תשומת לב, שכולם ידעו את הדבר הבסיסי, שהחרדים הולכים לכלא ולא לצבא. לא נתגייס! לכלא!